נתן, תקשיב, יש לי רעיון שאני מאמין ממש הביא למהפכה בעולם התעופה. דבר, צביקה, סקרנת. אז ככה, דייל רובוטי. הוא יעזור עם הכבודה, הוא ייתן אוכל לאנשים, ממש יתפקד כמו דייל רגיל. השאלה היא, מה עושים אתה שהוא צריך להפעיל שיקול דעת אנושי? או שיש איזה נוסע שלא רוצה לשבת במקום, או לא חוגר חגורה, מותר לו להפעיל כוח פיזי? אני מנסה לקחת את כל השיקולים בחשבון, את הסיכונים האתיים כמובן. מה עושים? מה אתה חושב? שאלה במקום צביקה. בימים אלו אנו משתמשים ברובוטיקה כמעט בכל תחום אפשרי. הכניסה של רובוטים בתחום הרפואה ולמכונות האוטונומיות היא קפיצת מדרגה משמעותית בשימוש ברובוטים, וגם כמובן בהתייחסות לסוגיות האתיות הנלוות אליהן. לדוגמה, פגיעה באדם, גרימת נזק לסביבה, יצירת אבטלה ואיתור מקצועות. כמפתחים וכמהנדסים אנו נדרשים לייצר מכונה שתעבוד כראוי ותספק תוצאות שתהיינה גם אתיות. כאן עולות השאלות האלה. האם יש לנו יכולת להבטיח שכך יהיה? האם הטכנולוגיה מאפשרת זאת? כבר בשנת 1942 חשב אסימוב על חוקי האתיקה לרובוטים. באותו זמן זה היה רק מדע בדיוני. החוק הראשון, רובוטו יפגע לרעה בבן אדם ולא יניח שאדם ייפגע. החוק השני, הרובוט חייב לציית לפקודותיו של אדם, כל עוד אינן סותרות את החוק הראשון. ולבסוף, החוק השלישי, הרובוט ידאג לשמור על קיומו ועל שלמותו, כל עוד הוא עושה את זה בלי לסתור את החוק הראשון או את החוק השני. ביישומים שפותחו לאחרונה, גוברת האינטראקציה עם האדם. וכך גם הרף של השאלות האתיות. כמו למשל, מה המשמעות האתית לאוטונומיה ולסוג של האנשה? של הרובוט. הבנתי. אז אני בעיקר צריך לדאוג שהוא לא יפעל לרעה. לפחות כל מה שדיאל אנושי לא היה עושה. אני אקח את זה בחשבון. תודה, נתן. בואו נדבר בקצרה על תהליכי התכנון והתכן שנכון לפעול לפיהם. הם נכונים לכל מערכת רובוטית מורכבת, ובפרט למכונות האוטונומיות. ראשית כל, לאמץ גישה גלובלית וראייה רחבה, תוך כדי התחשבות בשיקולי סביבה, ובתרבות החברתית המקומית. שנית, למפות את הדילמות ואת הסיטואציות המרכזיות. שלישית, הביצועים צריכים להיות החלטיים, לא סטטיסטיים ברמה לא סבירה, ועליהם להיות אתי. רביעית, מערכת הבקרה צריכה להיות קבילה על החוק ולהתאים לכללי האתיקה החברתית המקובלים בקהילה. ולבסוף, לממש אלגוריתם בגישה אתית שתיקבע ושיוסכם עליה. למכונות אוטונומיות, שהן סוג של רובוט חכם מאוד, יש בעיקר שימושים צבאיים. כאן עולות שאלות חוקיות ומוסריות כבדות משקל בתחום המוסר, לא רק ברמת הפרט, אלא גם ברמה שבין מדינות. לסיכום, תנו את דעתכם על השאלות הבאות.